אנחנו באבן העזר, סימן י' זין, סיף י' זין. יצא כותי בישראל מעמנו למקום אחר. הגוי ויהודי יצאו לאמריקה. ובא כותי ואומר, איש שיצא מכאן עמי מת. והכותי בא ואומר, מה שיצא, האיש הזה שיצא איתי, רובן, שיצא איתי לאמריקה, הוא מת, האנדיאנים אכלו אותו. משים את אשתו, אף על פי שאין הכותי יודע אותו, האיש. אפילו, או סליחה, הוא לא אומר רובן. אתם מבינים? יש גוי שהלך באונייה עם יהודי. והוא לא מכיר אותו. ושש חודשים אחר חוזר הגוי, הוא אומר, האיש שלקה את האונייה איתי, לא מכיר אותו, אבל הוא מת. סתם, מסיעה לפי תומו אומר את זה. אז הוא נאמן להשיאה את האישה של האיש הזה. הוא לא צריך להגיד שרובן מת, שאני מכיר אותו. אם הוא אומר במסלט, במסיעה לפי תומו, הוא אומר בדרך שנבין באופן מוחלט, שהוא מדבר על זה שהאיש יהודי שבא איתו ושזה הוא, ולא היה שתי יהודים שם, רק יהודי אחד, שהוא מת, הוא נאמן נשיא את אשתו, כן? אף על פי שאין הכותי יודע אותו האיש, ויש אומרים שצריך שאומר קו וכתיב, זה חשוב מאוד. יש אומרים שהגוי נאמן בקרה כזה שהוא לא מכיר את השם, רק הוא אומר שהוא קבר אותו. אם הוא סתם אומר שהוא מת, אז לא מאמינים אותו. אומר פה אבא שמואן, שיצא מכאן משמע, אם לא אמר שיצא מכאן, אלא אמר איש שיצא עמי מת אמרינן שמה אותו יהודי שיצא עמו מכאן הלך לדחקו ונתלווה עמו אדם אחר ומת. אוקיי, אז הוא צריך להגיד שיצא מכאן, ממש הוא יצא מכאן, שסימן מובהק שזה היהודי הזה, כן? אם לא, זה לא טוב. ויש אומרים שדווקא הוא אומר קברתי, שהוא קבר אותו. כן, רגע, איפה, מה אומר פה החם? יש פה, למה הוא צריך להגיד קברתי? זה מחלוקת. למה בבוסקים, למה הוא צריך להגיד שהוא קבר אותו? יש אומרים שהוא צריך להגיד, תאמת עולם, אתה רוצה לברוי לי אתו, יש אומרים שהוא צריך להגיד שהוא קבר אותו. Exactly. זה סברה אחד. בגלל לפעמים הגוי אומר שהוא מת, והוא ראה שהיהודי קיבל איזה, what do you say, סייף, אז הוא אומר הוא מת, אבל מה קרה? אחרי שהגוי הלך, הוא עשה ככה, בא איזה מישהו, שם לו איזה תחופה, והוא חי, והגוי היה בטוח שהוא מת, או שהוא רואה אותו נופל ב 100 מטר בים, הוא אומר הוא מת, אבל פתאום היה שם איזה נס, הוא לא מת, יכול להיות. אבל אם הוא אומר קבעתי אותו, אין נס, ואחרי הגבורה נגמר הסיפור, חוץ מתחייה סמתים, אין, אז זה לא תלינה על תחייה סמתים. אם הוא אומר שהוא קבר אותו, אז זה ודאי שהוא מת, אין פה ספק שהוא מת. זה ספרה אחת. צפה שני, זה לא בגלל שרוצים לדעת שהוא ודאי, אלא שהוא שם לב. זה רמה שהוא שם לב. אם הוא קבע אותו, הוא מכיר את הסיפור. הוא יודע על מה הוא דבר. אם הוא אומר סתם מת, זה רחוק מהוא. זה לא ודאי שהוא, אולי הוא טועה. אולי הוא טועה במה שהוא מדבר. אבל אם הוא אומר, קבעתי אותו, אין פה מקום לטעות. כן? אבל זה סיכוי גדול, זה כאילו סיכוי קלוש. זה יכול להיות כי הוא היה איתו הרבה פעמים, אבל לא קבר אותו, יכול להיות. יותר המקרים... זה, אבל לא מאמינים, בגלל החשש הזה לא מאמינים. זה קייס אין מנוע, הוא פוטס מן הקופד. Where? הוא פוטס מן הקופד. Oh. Not taking him. And all of a sudden, the coffin opens. And he sits up and he looks around and says, what's going on here? Happened in Tel Aviv too. Yeah. Ken? Yes. The guy was dead. He went to bury him in Tel Aviv. Yeah. And then he stood in there. Started knocking on the feet. Yeah. Happened that over 2 years ago. זה טריבל. זאת אומרת שיש כזה מקרים, לא עלינו, שהאיש הוא מתעורר, הוא בתחת, ונגמר, הוא ימות מרעב, הוא ימות מעין אוויר.
זה נורא מאוד. אני שמעתי פעם גם בצרפת היה סיפור כזה, סיפור שאסור לדבר פה, שהיה אחד אוקיי, אני אספר לכם אחרי הסיפור. טוב, אז בואי, עכשיו איפה אנחנו? בסדר, אז זהו, זה מה שכתוב, כן? אומר הרמו, ודווקא בחי גוונה שאינו מזכיר שם המת, או מה אתה מוצר להגיד כובחתיו שאני כבחתי אותו, דווקא הוא לא מזכיר שרובן מת, כן? ואינו מכירו, אבל אם מכירו, לא בעניין קבורתו במסיח לפי תומורוי. זה מעניין מאוד, זה ראיה לספרה הראשון או השני, זה יותר ראיה לספרה השני, בגלל אם זה כדי לדעת שאולי גם הוא טוב, אם הוא זה חבר הכי טוב שלו. הרמ"א אומר שאם הוא מכיר אותו, הוא לא צריך להגיד קובעתיו. If you know him, he don't have to say קובעתיו. אז רואים מפה שלא חוששים שהוא ראה אותו עם זה ואחר כך הוא חי, אלא שהוא לא, בגלל שהוא לא מכיר אותו, הוא לא מדויק. אז הוא צריך לקובע אותו, אבל אם הוא מכיר אותו, הוא מדויק. בגלל שהוא מכיר אותו, אז הוא לא צריך להגיד קובעתיו. כן? וכן פשט המנהג אפילו במקום יש אומרים בעניין כבחתיו, לא דווקא כבחתיו, אלא כל שאומר דבר שמשמעו די ודאי מת ולא אמר בדמי מענה, אז הוא נאמר. אז רואים שזה המחלוקת בספורס, ויש אומרים פשט המנהג, זאת אומרת יש מחלוקת אם הוא צריך להגיד כבחתיו כל הזמן או לא. יש ראשונים שהוא צריך להגיד כבחתיו כל הזמן, יש ראשונים שאומרים שהוא צריך להגיד קו הכתיב רק במקרה ש... רק במקרה ש... שהוא לא מכיר אותו, שהוא לא מכיר את השם שלו, אבל במקרה שהוא מכיר את השם שלו הוא לא צריך להגיד קו הכתיב. אומר הרמה שהמנהג פשט שלא צריך להגיד כפרטיב אם הוא מכיר אותו, דווקא אם הוא לא מכיר אותו הוא צריך להגיד קו הכתיב. והוא אומר שאפילו במקום שמחמירים שכל הזמן צריך להגיד קו הכתיב, זה לא קו הכתיב דווקא. אם הוא אומר משהו שזה עושה שוודאי הוא מת, נגיד הוא אומר, רב וולף, הוא אומר שהוא ראה שהראש שלו נחתך לשתיים, שהראש שלו גלגל, אז זה ודאי מת, אז זה כמו קו הכתיב. אז זה גם ראיה לספרה השנייה, שמי שאומר שזה על הקו הכתיב, זה בגלל להיות ודאי שהוא מת. אז הוא אומר, זה לא דווקא קו הכתיב, כל דבר שוודאי שהוא מת, הוא אומר, אני ראיתי אותו חתור לשלוש, אי אפשר לחיות כזה, כן? אז פה נאמר, אבל אם הוא אומר, ראיתי אותו עם סכין בתוך הלב, מי יודע, אולי זה לא הלב, אתה חושב שזה הלב, זה לא הלב, מי אמר? טוב, וכן אם יצא יוד בני אדם כאחד במקום למקום, אומר המחבר, אם יצאו 10 אנשים ממקום למקום והם אסורים בקולה, מועבדים, כן? לא, כל הזאת שהם הולכים, הם יגזרו למיטה, צריך להרוג אותם, כן? אם נושאים גמלים וכיוצא, או נושאים גמלים וכיוצא בדברים אלו, והסיע הקוטי לפי תומו, ואז לך אתה צודק, פה הם יצאו 10 והם כולם קשורים לך לשני, הם קשורים לך לשני, או בגלל שנושאים גמלים, או בגלל שזה הדרך לעשות. Sometimes they was going to every together and they put a shen to the people. כן? או נושאים גמלים וכיוצא בדברים אלו, והסיע הקוטי לפי תומו ואמר, שעשרה אנשים שיצאו ממקום פלוני למקום פלוני הם נשאים נושאים כך וכך מתו כולם מסיעים נשתיהם, ויש אומרים שצריך שאומר קובורנום same story. אם הוא אומר שכולם שיצאו מתו, עשרה אנשים שיצאו בכל הערב כולם ביחד מתו, הוא לא אומר א' ב' ג' ד', הוא אומר שהחבורה שיצא כולם ביחד מתו, אז הוא נאמן. ויש אומרים שהוא צריך להגיד כמה זה, גם פה זה לא פשוט, אולי אחד ימלט, אולי אחד לא מת מ10, כן?
הוא אומר שכולם מת, אבל למה הוא לא צריך להגיד את השם שלהם? בגלל שאנחנו יודעים שזה אותו גרופ, זה אותו קופסה, קפוצה. זה קפוצה אחד שהלכו ביחד, 10 אנשים, כולם קשורים אחד לשני, מכאן לאפריקה. ובא איזה גוי ואומר לפי תומו שהעשרה יהודים שהיו כולם קשורים אחד לשני, באו 100 אריות ואכלו אותם. אז כולם מאמינים אותו מסיעה לפי תומו, כדי לחתן את אשתו, אפילו אם הוא לא אמר השמות של אחד ואחד. והמטוס נפל. הבעיה במטוס שזה לא 100% שזה ודאי מת. זה מים שאין להם סוף, חוץ אם אתה מביא 100% שכולם מת. אני מכיר מישהו שנפל ממטוס וחי, אני מכיר כמה אנשים. אתה מכיר מישהו? היה איזה חב"ד שמעתי, יהודי. לא חילל שבת, שהוא היה רוצה לפעל שבת, ואשתו אמר לו, אתה לא נוסע בשבת, אז הוא אמר לו, אתה לוקח את המטוס. לא, לא. זה מבטיח לך, אבא שלי. אני לא מאמין בזה. אי אפשר. אז הוא אמר לו, אי אפשר למות ממצווה. לא, אבל הוא דחה את המטוס שלו. כן. במקום יום שישי ביום שבת. כן. חזרה ביום ראשון, והמטוס נפל ביום ראשון. לא מאמין. זה קרוב. אני לא מאמין בזה. זה קרוב. יש משהו, אז חסר בסיפור משהו. אי אפשר שאתה תמות ממצווה. בלתי אפשר. אתה רק מחית את המטוס. אשתו לא רצתה שהוא נוסע ביום שבת. אפילו שבת. אוקיי, לא רוצה לדבר, אבל זה אי אפשר. אז צריך להגיד שהיה משהו אחר זה, שזה לא היה, לא יודע להגיד. לא מדבר עליו, אבל באופן כללי, אם הוא יישאר ועשה חילול שבת איתה, ועשה ביה בנידה, זה לא מצווה, זה לא מגן. אבל לא, אבל סתם, לא, המצווה מגן, המצווה מגן. הוא לא היה עם אשתו, אשתו היה בצפת, הוא היה בברזיל. לא מדבר עליו חס ושלום, אני אומר באופן כללי, אחד שעושה מצווה הוא לא נזרק בזה. זה בלתי אפשרי. אז צריך להגיד באופן כללי, שמי שנזק בגלל שעשה מצווה, הוא עשה מה... תגמרה! הגמרה עושה, כל מי שעושה מצווה, הוא לא נזק מהמצווה? That's what you see people do. No, I don't see. Come on. In Bombay, that is something whole. And we never say that you never die. You're wrong. Here I say that... When it's Mesukan, there's no Shmira. It's Mesukan. No, but it's not Mesukan. Come on, the woman... Not Mesukan. No, the batos is not Mesukan. והרופא של השערי צידק שהיו באוטובוס באותו יום שהבת שלו התחלתי... לא, אבל לא אומרים, לא אומרים. והוא הולך למצווה, מה זה? לא, לא, רק בזמן שאתה עושה מצווה, מי שעושה מזה הוא לא ניזוק. זהו, זה גזרה. קרה כתוב. אז זהו, בסדר. אבל לא, אבל בזה שהוא בחר לא למרה בשבת, הוא לא יכול להיות ניזוק בזה. אוקיי. But Bombay, we never say that somebody that do is a tzaddik don't die. No, but you're killed, but they're mitzvahs to helping other people. Don't kill. אבל הם לא אומרים, לא, המצווה מגנה זה ודאי, אבל יש שתי וורט שאתם מחליפים. You're mixing two וורט. One וורט is what the mitzvah is מגן, but the מגן of the mitzvah is not מוחלט. Don't worry, you can't stop it if you do a mitzvah, you try to do it, but not enough. But you have one also that is impossible, that the reason that you die is because you're doing a mitzvah. You understand? It's two different work. You understand? That like that, I decide, I have a taref here, I have a kosher here, and I decide to eat kosher. Let's say I make a kosher. And here, because I took kosher, I die from an indigestion. And if I will be trefa, that is impossible. Because, like the Gemara said, יש גמרא שאומר שהוא חטף עוברות ארם כדי לעשות מצווה לתת מים לעולי רגל, ואמרו לו שהבת שלו נפלה בבור, והרב אמר למישהו אחר, לא, היא לא מתה, היא תלה. אמרו, איך אתה יודע, אתה נביא? אמרו, אני לא נביא, אבל אני יודע שאי אפשר שהמצווה שהוא עשה, שזה לכפור בורות, כן? זה יהיה סיבה שאותו צדיק שהבת שלו מת. אבל מה אומר תוספות שם? שהבן שלו מת מצמא. So this is very dark. His son died because he had enough drink. I said, oh, come here for the borot.
He cannot be, but to die from tzami is not possible. הוא נתן להם לשתות. אז אתה רואה, זה לא ככה, זה לא מוכן, אבל יש... People come to the yeshiva and the bus gets blown up. לא, אבל אתה עושה את זה. אתה עושה את אומר שההליכה למצווה זה פועל לך, רק אם יש לך מחשבה למצווה. If you're doing a singing or something going on, it's not protected. You have rules. You have very specific rules. Okay, in the, אתה צודק. בקריכה הזה, בזמן שהוא לקח את המטות, הוא לא עשה מצווה, נגיד, ולמה הוא לקח את המטוס? אם זה כדי לעשות מזה, בסדר, אבל אולי הוא לא עשה את זה בשביל מצווה, אני לא יודע, אני לא מדבר עליו, אולי זה אשתו, אולי... לא, we don't know, we don't know. Okay, let's go. וכן, אז בואו נמשיך. This is a cloud, but there's also Yotzi. You know what the Gemara said? The Gemara said that if you don't believe in this cloud, I don't want to say it. Like the guy said, I walked to the Menachem. He said, these people don't believe in God, in the Gemara. I said, אני לא הולך, מה לי עם הבבלים שהם לא, שאין להם ממונה? Let's ask a question. People went to the Park Hotel for Seder, they're making Kiddush, and they're blown up by a suicide bomber. At the time they're making Kiddush. Well, no, we're talking about... I don't speak about... Excuse me, at the time they're making Kiddush. At the time they're making Kiddush. Oh, at the time they're making Kiddush. אני מישהו שהלך להציל את הבן שלו, בדרך זה היה בנתניה, לצערנו. אז הוא הלך להציל את הבן שלו בגלל שפחה שהוא טבע. במים, והוא מת. הוא הלך לעשות להציל אותו. הוא מציל את הבן שלו והוא מת. זה קורה הרבה דווקא בים. זה לא קושיה, אבל אוקיי, לא רוצה לדבר. אוקיי, let's go. זה לא קושיה. זה לא קושיה. מי שמציל את הבן שלו, הוא לא עושה את זה כמצווה. זה טוב מאוד, אבל זה לא מצווה. זה החוכניות של המצווה שבו מגן, לא המעשה של המצווה. אתה להגן את הבן שלו זה משהו טבעי, נורמלי. אפילו, אבל זה לא מה שמגן לך במצווה, זה המהר"ל מסביר, שבזה שאתה עסק במצווה אתה מקושר במערכת עליונה שנקרא עולם הנשמה, עולם למעלה, אז למטה אין לו השפעה עליך, אבל זה רק אם אתה קשור בדעת עם מערכת רוחנית. אם אתה עושה דבר שהוא טוב, שאפילו מצווה גדולה, אבל אין לך, אתה לא מתקשר לזה כמעשה רוחני, אז המצווה לא מגינה. ולמה המקושה לקידוש? לא יודע, אני לא מדבר על חדושה על פיקחים פרטים, אבל אם היו שם זה משהו, שלא היו משהו, היו משפחה, זה גם מצווה גדולה, אבל זה לא זה שמציל. מצווה שמציל זה בזמן שכמו הבריס קרוב, שהוא לא רק הבריס קרוב, אחד שהוא עושה את המצווה לגמרי לשם שמים, בזמן שהוא עושה את זה, אז המצווה הזה הוא נכנס במערכת הרוחני של המצווה, אז זה כמו טבע שמגנה. That is different because that is, you're right, it's not because he was learning that they sing up, like in a pogrom also, or Am Yisrael was like that, you know, story. And there's not a kusha in the Gemara, they never ask this kusha in the Gemara, because they know we know that it's not, but it cannot be because you learn you die, or it's a gzera, you have a lot of stuff. Okay, let's go. וכן אם יצאו יוד בני עד הזה ראינו יוד חד בא אחד ואומר לנו אמרו בזין או אנשים כשתילך למקום פלוני אומר להם שמת יצחק בן מיכאל. כן, somebody come, אחד בא ואומר, הוא אומר לבית דין של כאן, הוא אומר, הבית דין של סטרסבורג אומר לנו לומר לכם שמת מיכאל בן יצחק בן מיכאל. כן? ובא השיעה ואומר לנו, והשיעה אינו ידוע מי הוא. We don't believe this, we don't know this guy. סתם מישהו בא, אתה לא מכיר אותו. אני שיעה של סטרסבורג, בית דין של סטרסבורג, בוא אני אומר לך שישחק בן מיכאל מת. What you doing? You believe him or not? הואיל ואינו ידוע עם פלוני וידוע בשם זה, הרי אשתו מותרת. Exactly. בגלל לא, זה לא פשוט, בגלל הוא בא פה, הוא לא אומר שהוא מת. הוא לא יודע שהוא מת. הוא אומר שהבית דין אמר לנו שהוא מת.
זה משנה. אם הוא רואה, הוא אומר שהוא ראה מישהו מת. אין מפי עד, אתה צודק. אז מה, ומינה אותם? הוא שליח, אז מה? הוא צודק, למה אומר פה אפילו? למה כתוב פה אפילו? בא אחד ואומר לנו, אמרו בדין או אנשים שצילך למקום פלוני, אומר להם שמת יצחק בן מיכאל. ובא השיעה ואומר לנו, והשיעה אינו ידוע. אינו יודע מי הוא. לא, זה הצלחה. זה לא, לא קרה עניין טוב, זה הטעות. עם הסיפור שלכם זה מלבל להיות. והשיעה אינו יודע מי הוא. ואנו יודעים. הוא לא יודע מי זה. ואנו יודעים פלוני. הידוע בשם זה. הוא בא ואומר, הוא לא יודע שום דבר. הוא אומר, אמרו לי שרובן בן יצחק פון שינשטרונסט מת. אז הוא אומר את השם משפחה והכל. בסטרסבור. אז הוא נאמן. אפילו אם הוא לא יודע שום דבר יש לזה. הוא רק ביקר את השם. זה החידוש. אתה צודק. הרי אשתו מותרת. הרי אשתו מותרת, ואין אומרים שמה יצחק בן מיכאל אחר הוא, like you say. לא אומרים שזה מישהו אחר. והוא שלא הוחזק שם, או, זה מה שכתוב, ולו שלא הוחזק שם, בית יצחק בן, אם אין חזקה ששתי יצחק בן מיכאל, אבל אם יש חזקה ששתי, זה ודאי לא נאמר. אי אפשר לדעת, אולי זה השני. אז יש שם משפחו, כתובת. או שהוחזק בידוע, שאחד קיים, או אפילו אם שתיים מוחזקים, אבל יודעים איזה מהם מזהם אתך, אז השני, אז ודאי מהשני הוא המת. כן, היו שתיים יצחק במיכאל בסטרסבורג, אבל אחד הוא פה לפנינו, הוא שותת קפה, והוא בא ואומר, אמרו לי שיצחק במיכאל מת, אז זה השני באופן אוטומטי. אומר הרמו, ויש אומרים לכל זה דווקא שהזכיר האל עירו, אבל אם לא הזכיר שם עירו, אף על פי שיודעים שנאבד אחד, לא מענה, אף על פי שהזכיר שמות. Even if you, the guy is disappeared already for 10 years, we're looking for this ישחק בן מיכאל already 10 years. אנחנו מחפשים את הישחק בן מיכאל כבר 10 שנים. ובא אחד ואומר, אני בא לומר לכם שישחק בן מיכאל מת. אם הוא לא אמר, והוא לא מכיר אותו, אמרו לי. אז אם הוא לא, יש אומרים, אומר הרמה להחמיר, אם הוא לא אומר מאיזה עיר הוא, זה יותר מדי גדול יצחק במיכאל, יש הרבה יצחק במיכאל בעולם. אם הוא בא שהוא בא מסטרסבורגן, הוא בא לא יודע מאיפה, אז כן, אבל אם לא, לא. יו? יו. או, ויש אומרים לכל זה דווקא שהזכירה את שם עירו, אבל אם לא הזכיר שם עירו, אבל פי שיודעים שנאבד, לא מענה, אבל פי שהזכיר שמוי. זה הריבש והרן, ויש מקילים. ויש אומרים במקום שנזכר שמו לבד, בעניין שהזכירו עירו, אבל אם מזכיר שמו ושם אביו, לא בעניין שהזכירו בשם עירוי. ובמקום שיש אומדינות והוכחשות שזה הוא זה, יש להקל ולסמור, והוכחות, סליחה, הוא יש להקל ולסמור, אמן דאמר דלא בעניין שהזכיר שם עירו. Very interesting. אז זה ככה. אם אחד בא ואומר, אני יודע ואני אומר לכם שיצחק בן מיכאל מת, אז אם הוא אומר מסטרסבורגן, ושם בסטרסבורג יש רק יצחק בן מיכאל אחד, והוא נעלם כבר שלא יודעים איפה הוא, נאמן, אין שום בעיה. כן? אם הוא לא אומר שמירו מחלוקת, ויש הרבה יצחק בן מיכאל, אפילו אם כבר 10 שנים אתה מחפש בשבילו. אחד בא אומר רון ערד, זה לא שם הרבה, אין הרבה שם רון ערד בעולם. רון ערד מת, ראיתי אותו. איפה? אני, אז יש אומרים מאמינים, יש אומרים לא מאמינים, הוא לא אומר שם יורו. הוא אומר, אני לא מכיר אותו, לא ראיתי אותו, אבל שמעתי שם, אמרו לי לומר לכם שהוא מת. אז מחלוקת. אבל יש אומרים שכל זמן שצריך שם יורו, זה אם הוא לא אמר שם של האבא שלו. אבל אם הוא אמר שם של האבא שלו, לא צריך שם יורו. ואומר אברהם כפסק הלכה, גם המחבר מזכיר את זה, ככה המחבר לא עשה את החומרה הזה, שכל זה, אם כל המחלוקת, אולי לכתחילה, זה רק אם אין הוכחות ואין ומדינות. אבל אם אתה רואה שיש לו שם יוצא מן הכלל, כמו רון ארד, וכולם מחפשים אותו כבר 10 שנים, 20 שנה, ולא יודעים איפה הוא, והוא אומר לך, אמרו לי באופן מוחלט שמת רון ארד, אתה מאמין אותו אפילו מול המחשמרו. אם יש ומדינות והוכחות, ונראה שזה הוא,
אתה יכול לסמוך על זה כדי לפסוק שכן הוא אשתו מותרת בידו אגונה. יו יו יוטט ישראל שאומר מת איש יהודי עמנו במקום פלוני וכן כך צורתו וכן סימניו, אין אומרים באומות הדס פלוני הוא עד שידע עד שהוא פלוני ויקיר שמו ושם עירו. אבל אם אמר אחד יצא עמנו בעיר פלוני ומת מחפשים באותה עיר, אם לא יצא משם אלא הוא, תנסה אשתו. ואומר הרמב"ם והוא הדין קוטיה מסיעה לפי תומו, וכן משמע בתשובת הרמב"ם. מעניין מאוד. אם אחד אומר אני ראיתי מת, אז מאמינים אותו, כן? מי זה? לא מכיר את השם שלו. מאיפה, באיזה עיר, לא יודע. אבל הוא היה גבוה, יש לו, היה לו איזה, היה לו גם סימן. פה היה לו משהו מוזר פה. לא, זה לא מספיק כדי, באום דינדס זה לא מספיק להתיר אישה. אפילו אם יש סימנים. אז אם יש סימנים מובהקים, בוא נראה. והכיר שם שם. כן. אומר פה הברטב, סימנים, אינו סימנים שאינם מובהקים ביותר. אבל אם יש לו סימן מובהק ביותר, כמו יש לו פה נגיד איזה תמונה חקוקה של ג'וזף טרומפלדור. כן. He had a לא, אבל היום הרבה יש להם את זה. קקאווה? לא, he also had one arm. טרמפלדור שמת והוא אמר, טוב למות לאחצנו. שמעתי שזה, אף פעם הוא לא אמר את זה. אבל לא חשוב. אבל, מה היה לו? אבל חצי, לא, סליחה, יד. יד שנעלם, זה לא סימן מובהק, סליחה. יש הרבה אנשים שאין להם יד. לא, סימן מובהק זה משהו שחכו יש לו את זה. מובהק ביותר כתוב. 30 years ago, if a man had an earring, that was a simple mubak. No, yeah. No one used to wear earrings. Now everyone wears them. No one used to wear earrings. Earring? Everyone wears earrings. Yeah, 20 years ago. Well, men, you mean? Yeah, 20 years ago. Or like a kawa specific, אחד שכתב פה, משהו שהוא רק הוא שם. השם של אמא שלו, עם איזה תמונה, וכולם מכירים את זה, זה כן. זה קקוע שזה נקרא סומן מובהק, או שיש לו משהו לא נורמלי, נגיד יש לו פה איזה קרן. אז זה כן, אבל סימן סתם זה לא מספיק עד שיגיד את שם של השאיש ושם כשם עירו. אבל אם האיש אומר אני יצאתי עם מישהו פה והוא מת ואני לא מגיע אותו, אבל לא דומה לזה, ורק הוא יצא, אז מחפשים בעיר שאף אחד לא יצא בכיוון הזה איתו, רק הוא, אז הוא נאמן אפילו על פי סימנים קלים. ואומר הרמ"א שאפילו בגוי זה אותו דבר במסלט. You understand? If a guy said, I saw Reuven dead, I don't know if he's Reuven, but I saw a man dead. And he gave all the סימנים, but he's not מובהק, we don't believe him. Meaning he's not enough to matter his wife. But if he said, I went outside from the city here with him, and we check, and nobody went outside from the city except Reuven. Yeah? So here we believe him. Meaning we saw him even in small simanim, because he cannot be that somebody else. So it's like he said he's him. You understand? And Omer Arama, אותו דבר עם גוי אומר באותו אופן, באופן מסלט. גוי אומר, סימנים מובהקים, מאמינים אותו. או גוי אומר שהוא יצא עם יהודי ורק הוא, ורק היהודי השני יצא איתו, גם מאמינים אותו. כן? אומר חב, זה חשוב מאוד בהלכות עדות, הוא אומר, מי שהיה מערער על אישה לומר שהיא זקוקה ליבם, כל הזמן הוא היה אומר שהיא אסורה להתחתן עם אף אחד בגלל שהיא זקוקה ליבם. כן? ואחר כך הוא בא להעיד שהיבם הזה מת לפני הרבה זמן. מי שהיה מערער על אישה לומר שהיא זקוקה ליבם, ואחר כך הוא בעצמו העיד בפני בית דין ששמע שמת זה זמן רב, אז הוא שקרן.
בגלל לפני שבוע היה אומר האישה זה אסורה, ועכשיו הוא אומר שהיוון מת לפני שנתיים, כן? אבל מאמינים אותו. למה? כי מה שהדברים הראשונים לא היו מפני בית, סתם היו ברחוב, הוא היה דיבר ברחוב. סתם שטויות. סתם שטויות, זה לא פוסל אותו אחר כך בזמן שהוא בא ברצינות לפני בית דין, אומרים שפה הוא לא משקר. מתי הוא משקר? זה לפני שהוא דיבר סתם. כן? אני רואה שהחום הזה, שאולי צריך לראות בפנים. אם הוא קרוב משפחה של האישה, כולם, maybe you have to learn inside in I don't know. אם הוא קרוב משפחה של האישה, יכול להעיד לו. כן, קרוב אפשר, אמרנו. חוץ מחמש, חוץ מחמש נשים שהם לא מאמינים. אפשר בחדר שלמדתם קודם, שם זה פנוי עד 12:30 כמעט. אז אולי נלמד שם. אני לא אכפת לי, אבל אני רואה שאנשים פה חצי יושנים עם החום. זאת אומרת, אולי נלמד מחר, נלמד אינסייד. But they say it will be cooler tomorrow on tomorrow is really on Hamishi? I can't believe it. Shabbos was 5 minutes ago. The time flew. No, אתה מפסיד אבל העזר. אין בודקים עדי נשים. תדע, רבן קומון. אין בודקים עדי נשים בדרישה או בחקירה. We don't make problem. מי שבא להגיד שהבעל מותר, שאישה מותרת, כן? אז לא בודקים עדי נשים. לא עושים דרישה וחקירה. לא מתחילים לפלפל. איפה היית? מאיזה שעה? הדרישה וחקירה זה איפה שעה, איזה שנה, איזה מקום, כדי שיכולים לתפוס אותם אם הם שכנים. אז לא עושים את זה באישה. להציר אישה אבונה. כן. לא, מקילים בתנאים של קבלת עדות. כאילו בשביל להציר נשים. בשביל נשים. אין בודקים עדי נשים בדרישה וחקירה, ואפילו אם יכחישו בבדיקה כשרים. I don't understand the one before. Okay. If he is found to be a liar, so a liar is a liar. No, but he was a liar outside. When some people lie in a bistro when they drink a coffee, but when they come from the Beis Din, but what's the reason? No, but the point is that we hold all this thing is someone says we believe the Sikhli for too much. It's not before Beis Din. In other words, all these things. No, but this guy come not if he too much. This guy is a Jew. He's coming here like Ed. For a goy is lefi tumo. He is coming la'id. So la'id, when somebody come la'id, is very more serious than when he's speaking stam. Yeah. So he just want to bother the girl. So he say, you cannot be with nobody, you're yavam. You're yavam alishuk. Yavam alishuk. But no, that we say, listen, come to the Beis Din. We want to hear what you know about this story. He said the truth. We assume that he said the truth. אז אין בודקים עדי נשים, בוא נגמר כאן, אין בודקים עדי נשים בדרישה וחקירה, ואפילו אם יכחושו בבדיקה כשרים. ואסור לדרוש ולחקור הרבה, אם לא במקום שיש לחוש להרמה, אז צריך לדרישה וחקירה. אז אומרים שגם לא חוקרים, אפילו אם יש סתירה, זה חידוש גדול. אם יש שתיים שסותחים אחד לשני, אחד אומר שהוא ראה אותו מת בניו יורק, השני אומר, לא, זה לא היה בניו יורק, זה היה בפריס. יש פה בעיה, הוא לא יכול למות בשתי מקומות. אז יש פה סתירה בדרישה וחקירה. אז אתה מאמין? כן, כי שניהם מסכימים שהוא מת. אבל אחד משקר. לא, בבדיקה, סליחה, רק אם יכחושו בבדיקה, לא בחקירה. חקירה זה שבע דברים. איזה שמיטה, איזה שנה, איזה חודש, בבדיקה? איזה יום זה חקירה, איזה מקום. אז זה אם יש סתירה, יש בעיה. אבל אם בבדיקה זה איך היו, איזה בגד היה לו, אז אחד אומר אדום, השני אומר לא, כחול, אז זה אפשר לטעות. סתירה בבדיקה זה לא פוסל אותם. אבל אמרנו שלא עושים בדיקה וחקירה. אבל אם עשית... אבל אמרנו שאם אחד אומר הוא מת ואחד אומר הוא נהרג, מאמינים. שאלה מה אומר, כן. אבל אם הוכחישו בחקירה, בחקירה, בטלה זה לא עדיף מכל דבר. אם יכחישו בחקירה, בטלה עדותם. דווקא אם בטלו בבדיקה, יכחישו בבדיקה, אבל אם יכחישו בחקירה, אם הוא אומר שהוא עומד בפריס, והשני אומר שהוא עומד בניו יורק, זה שום דבר. אבל אני לא מבין, למה לא מאמינים אחד? בגלל, לא צריך שתי עדים פה, צריך אחד, אז תגיד שיש רק אחד שקרן, והשני הוא צודק. No, another one said I saw him. The person, הוא שואל שאלה טובה, הוא אמר אם אחד אומר נהרג ואחד אומר מת, אז מאמינים? לא, בגלל פה מפחשים, מה זה מת? שהוא נהרג. אומרים, לא צריך להגיד שיש פה סתירה ממש.
כל אחד. אתה צודק, אתה זיקוש התורג, גם זה, זה השיבי, זה גוף העניין. איך, אז... No, but I ask a different question. I said, why you don't believe one? ממה אפשר? One is right, one is שקרן. ושניהם משקרים. למה הוא לא מחזיקים לשתי שקרנים? If one says, I saw, he died in New York, and one said, I saw him in New York. אוקיי, אז one שטעה. אתה אומר שזה הפשט. אולי הוא צודק. לא, אבל פה זה אין בודקים לשנינו, פה זה שתי עדים. אפילו יכחישו בבדיקה כשרים. אבל I don't understand why they're psulim, because one is enough to... When you have two עדים, I understand, because you need two and you don't have to. Because we might have one of both is שקרן. But here, you have one and you have what you need. Why are you assuming that both is שקרנים? Because it can't be. No, it cannot be that both is כשרים. But no, but it can yes be that one is kosher and one said the person died in New York, one said the person died in London. Well, let's read again. Let's read again. אבל אם הוא כחושבו בו בני אדם שמואל. עוד פעם, אין בודקים עדי נשים בתשעה בחקירה. ואפילו אם יכחישו בבדיקה כשרים, אומר הרמ"א, ואסור לדרוש ולחקור הרבה. אם לא במקום שיש לחוש להרמ"א. Except if you know that he's a crook here. אל צריך דרישה מחכיה. אוקיי, זה כלור. אומר הבית שמואל, תראה מה שמואל. בית שמואל סמר דלת, ואפילו אם יכחישו בבדיקה כשרה, אבל אם יכחישו בחקירות, בטלה. דלא עדיף מ... מה זה? מדידי ממוידס. דה קיימלן, אם יכחישו בחקירות, בטלה עדותם. ומשנה... ומה שכתוב הבא כאן ושגוגו הוא לפניו וכבר השיג עליו החם. בוא נראה את החם למתת, ואפילו אם יכחישו בזה, כלומר פשיטו שאין צריך לחקור, אלא אפילו אם חקן, או זאת שהוא בא לתת הקושה שלך, אני חושב שלא בודקים, אבל אם בודקים והיו חקירה והיו סירה בבדיקה, זה לא פוסל אותם. אמרנו שזה פוסל. לא, בדיקה לא פוסל, חקירה פוסל. ואפילו אם יכחישו בבדיקה, כלומר, פשיטה שאין צריך לחקור, אלא אפילו אם חוקרו ויכחישו בבדיקה, מאחר שאין הכחשה מן החקירות, שהזמה תלוי בהם, עדותם כשרה, וכבר קטעתי בסעיף קטן יוטד מזה. I don't understand. I don't have an answer to my question. למה? מה אכפת לנו? אין פה עדות, אין פה עניין של ידי הזמה. אבל העדות שלו מבוטלת, יש לה שם עדות, הוא מבוטל. אז למה אני רק באמת לא מאמינים? למה זה מבוטל? אבל יש ממה אפשר אחד שהוא קשה? אבל לא אומרים את זה, כי אחד מבטל את השני, אין פה עדות. לא אומר, אין פה עדות. אבל איש אחד זה מספיק. לא של זה. איש אחד. לא, אבל הוא רוצה לומר, לא מדוס פורה. Since each one מכחיש the other one, he's like up zero. You don't have even one. But we only need one aid, but it's not in the suin. That is my question. So why they come to? It's not in the suin. Okay, but we make it, but you still have to have some. But why you don't do pas? La matala osi chesbon pashut yesh echad shakran echad tzodek. As tikar eta tzodek bima efsha. Lama lo? You see that both are liars. It's very difficult to say. La matala poselot pashtem. We only need one person to say. It's not like. But Maxi. It's not Maxi. I'm thinking. Okay, I don't have an answer to this question. So we have to see tomorrow maybe. מחר אולי ניתן. אני לא מבין. הוא רוצה להגיד לא מדו שפרה, אבל זה רחוק מאוד. הוא רוצה להגיד שבגלל שאחד מכיר זה מבטלים. אבל זה משתי עדים, שתי עדים נגד שתי עדים. אבל אחד ואחד, אין פה דין של דין עדוס. אתה מאמין אחד? העובדה שאתה רואה שאם החקירה היא לא בסדר. אז בסדר, אז החקירה מראה, החקירה מראה שאין לך פה עדות, אבל זה לא מראה שאין לך פה עד. הסירה בחקירה מראה שאין לך עדות, זה אני מסכים איתך. אבל זה לא מראה שאין לך פה עד. אתה אומר שלא צריך עדות, אפילו קול, אפילו זה. בדיוק, לא צריך עדות. מה צריך פה? עד אחד. עד אחד, יש לך. אין לך יותר גרוע מכל? בדיוק. יש לך ממה אפשר? אני לא יודע, זה צריך לשאול את זה. אני לא בא לך חכה, אבל זה נראה לך.
והחכם זה באותו עניין לרבי הלכה. מי שהיה מהר נשאל לו מה שזקוקה ליבם, אחר כך הוא בעצמו לימודי שמע שבית זה לא, זה משהו אחר פה. זה הבדל בין דיבור סתם בבית קפה או בין דיבור לפני בית דין. מי שאמר בבית קפה שהייתה זקוקה ליבמה ופתאום החכם בבית דין אומר, לא, לא, היא מותרת, היבם מת לפני 10 שנים, מה? אז לא אומרים, אתה שקרן, לפני 5 דקות בבית קפה אמרת אפור. אמרת, ממש לא אמר בבית קפה, אין לו שום... אבל יכול להיות זה בזמן אחר, אז או שבאותו זמן אפילו... לא, באותו זמן, זה אומר, רק אנחנו אומרים ממה שהוא אומר, חוץ לבית דין אין לו שום כובד כדי לפסול אותו, זה שום דבר. נראה לי שאתה לא אומרים ממה אפשר, כי ממה אפשר זה רק ספרה, אנחנו צריכים פה מישהו... אז יש לך מישהו? לא. יש לך מישהו למעלה? לא, כי זה, תגיד זה, אחד מהם, הוא מוכחש. תגיד השני, גם הוא מוכחש. תגיד, אבל ממה אפשר? ממה אפשר זה לא... זה לא הוכחה בבית דין? אני שומע מה שאתה אומר, אבל זה למדוס. זה קצת יותר מדי למדוס. אוקיי, כל טוב. יו יו, דאס איז גיט. דאי גזונט. דאי גזונט.